כן, טוב. אז בואו נעשה תוכנית עם אבא. שוב פעם אתה יכול לעשות מצחיקי. זה כיף מצחיקי. יאללה. היום מפתחים עוד מי שהרגע הנה הוא בכיוון הזה הרגע שתירגע. אז שבוע 10 ימים אז יהיה הרגש. אז אנחנו צריכים להכניס דשא שנבנה בית בשמיים. בגלל שצריכים אדמה כי למה לא יכולה להראות לנו שום אדמה. אז בואו נעשה את זה. יאללה, אבא קח אדמה וזה חשוב מאוד. קח מאוד, הכי הרבה אדמה. איך שאתה יכול. תראי את זה הרבה. ולי זה גם ברגע של להעביר. אבל כל פעם נוכל להעביר דברים לבד. יהיה רק 10 ימים. יש כאן מים, תיכנס אליו. ואבא, אתה רוצה שבבית שלנו יהיה בריכה? כן, אני רואה. אבל אבא רוצה נכון יש לנו רק 10 ימים? אבל אז יהיה לנו זמן שנוכל שיהיה לנו לבה. אתה לא רוצה ככה? אתה רוצה למות? בסוף שלא ישרוד בסרטון יעש? אז בוא תחצוב הרבה דשא כזה. כאן על הרצפה תחצוב. ואנחנו צריכים אני לא קיבלתי, אני לא יודע מה זה, כך. זה משהו מיוחד. זה לגדל עץ. לגדל עץ. אם אתה חוצב הרבה כבר עצים, אז אני לא רוצה לחצוב פה דשא, לא לקצר את האגם פה. אני יכול לחצוב... פה אני רוצה לחצוב שזה יגיע האגם, ישר המים שלו יתקשטו. תיזהר. בוא נביא את הלמה הזאת. שקל, אני דואר על הלמה. שקל, אני דואר על הלמה. טוב, לא צריך למה. והופך את זה יותר חשובה. החול. עושים, נכון? גם חול כדי לעשות חלום. וגם לא יכול זה מאוד חשוב. נוכל לראות את הלבה ככה זה יופי. וגם זה יכול קצת. אנחנו לא רוצים שיהיה לנו בכלל חושך ואנחנו לא רוצים לראות את הלבה ושיהיה לנו כדי. אנחנו צריכים גם מה שעוד יותר חשוב בעולם זה אוכל. נוכל למות אנחנו ניקח קצת כאן אוכל שזה יהיה לחם אז אני ניקח כאן מהזרעים את הגרעינים שנוכל לגדל אותו בשמיים שיהיה כבר לבה. ואבא אגיד לך מה זה אומר? זה אומר שבחיים אנחנו לא עושים, אין מה לעשות לנצח ולתקים. אסור לנו לעשות, אבל בגלל זה אנחנו מהר חוזרים מהעולם דברים שנוכל לשרוד במקום קלום. וגם זה אומר שאי אפשר לשדרג שום בית. אתה לא יכול לצאת, אבל אתה לא שובר כלום. זה לא תחלום. כאילו ככה לשרוד. איפה אתה עכשיו? כאן. השקתי 8 זרעים כדי שנוכל לגדל ואני יכול לעשות גם קריאטיב סורווייבל כי אתה זוכר מה אמרתי לך בסרטון?
חסר לעלות. אני צריך ללכת לקרייטים כדי לעלות. לא, כן, בינתיים. הייתי גם מכנס סוכר, אני יכול להכין עוגה. וגם חול, אז מצאתי חול וכנס סוכר. לקחתי. ואנחנו לא צריכים לעשות את זה מהר גם ככה. אגיד לך למה? כי צריכים לעבור רק 10 ימים, זה הרבה. אולי קצת יותר. לקחתי מספיק שני סוכר. ועכשיו אנחנו צריכים גם חיות. אני בינתיים בונה את המדרגות לבית למעלה. בואו נעשה שכן איך אני מתחיל להכין את המדרגות למעלה. ואנחנו נגור בשמיים כזה כיף, נכון? נראה את המפל מתוך הבית שלנו, נכון? לא, אי אפשר לראות. כן, המפל גבוה, תראה. איך נראה מהבית? מהחלון. רק לבינתיים, שיהיה לבא אז לא נראה. נראה רק את מהקומה השנייה או השלישית. אנחנו נראה את ה... אי אפשר, כל הבית יצבע לבא ודסתר לנו את החלונות. למה אני לא רוצה לעבור בבית? אבל ככה זה הרגש, יהיה כאן הרגש. אבל כדי שיהיה לנו אינסוף מים אנחנו צריכים בקט עם מים וצריכים עוד ועוד, כאילו לא כל כך הרבה, צריכים 4 בקט עם מים, כאילו איזה 5 בקט עם מים ואז נוכל אינסוף מים. אז אנחנו או שאנחנו צריכים להכין אחד ואז כל פעם נעלה ואז נחזור. אז ליתר ביטחון אנחנו צריכים מהר הרבה ברזל, או שבסוף העולם יהרס ואנחנו נהרג. כאילו לא נהרג, אבל לא יהיה לנו בכלל אין סוף מים, וזה חשוב. נכון גם להרטיב קצת את הבית כדי שהלבה לא תשרוף את הבית. וואו, מצאתי פה בית של מישהו מאחורי הבית שלנו. וואי, מישהו פה בנה ארמון. איך הוא בנה את זה כאן בבית, בעולם שלנו? זה לא ארמון, זה הרגש. זה הרגש. זה בית אפור? שחור. כזה אפור כזה? אז זה הרגש. לא, אני אראה לך. אתה רוצה לבוא לראות? אפילו אתה תראה שאני צודק. אתה רוצה לראות אצלי במסך? תסתכל אצלי במסך. זה הרגש? זה הרגש? כן? אפשר להיכנס אליו ולהישרף? אתה רוצה למות? ובאמת יש שם לבה? כן. אתה יכול אפילו לעלות. ולפעמים זה הלבה מתפרץ. כי זה חומר שבחיים לא יכולים למות את הרגש. בואו נעלה אליו ונראה כמה זה... אולי זה מחר יהיה כאן, אבל אולי זה יהיה גם אולי לאחד וזה עדיין לא יתפרץ ביום השני וזה רק 10 ימים. נראה, יאללה בוא נעלה. זה סתם היה. תעלה. אז בוא, יותר חופף, שלא תיפול. וואי, אולי זה יהיה מחר, נכון? מה, כל הזמן עלה בעולם ואז מחר זה יכול לגלוש? לא, נכון זה לא יכול לגלוש. אני אעשה פה חור, זה גלוש? הוא הולך לחטוב, זה כן, אבל אתה לא שלנו, כן? לא, כאן לא. כן, שזה יגלוש החוצה. אתה רוצה לגלוש? כן, ממי, זוז. מה נעשה? אסור, אבל זה החוקים. אני רוצה לראות. שזה יגלוש? זה מגילת את הנופל מגובה גדול, ואתה חוזר למיטה שלך. שלום. אתה לא
רוצים יותר. זה יכול גם למות. טוב, אז הוא מסתכל איך זה גולש. הנה. תיזהר, לא. תבוא אליי, זה יכול לגלוש עליך, רוצה? בבלי שרק שתי חיים. נו, אבל לא תתקרב. אם אתה מתקרב... נקה? כאן זה כן גלוש. רוצה לראות? הנה. אתה רואה? אנחנו לא רוצים שעכשיו גלוש. רגע, למה הדשא זה גולש? גם עד לדשא? על כל העולם. על כל העולם? כן. באמת? כן. הנה, זה גלש קצת. אם זה קצת... אם זה קצת, זה בסדר? כל הדברים, מה? אם זה קצת, אפילו זה... איך כל הדברים שלי שהיו לי? היית מת, ולקחתי אותם בשבילך, ועכשיו השרפתי בים, ובכל הדברים נעלמו. זה בגלל שאתה משחק רק ב... לא, זה היה בגלל... הנה הדברים. למה? אבל לא לקחתי הכל, לא לשרף הכל, העצים אצלך. טוב, אתה שומר לי את זה אצלך פשוט? אתה לא מבזבז לי אותם? לא. אנחנו בונים ביחד, אבל אני הופך נכון? את העץ הזה לעץ שצריכים. נכון, אנחנו בונים ביחד? כן. ואתה רואה את המדרגות, זה הבית. רגע, עליתי על ראש הגבעה פה. אני רוצה לראות את הנוף מפה. וואו, תסתכל איזה נוף. ראש אותך. וואו. אבל לא זוכר איפה הבית. נשחקתי זמן. בא לי לעוף מראש הגבעה, פשוט לעוף. זה לא יכול לעוף. זה רק קריאטיב. ולא בעולם הזה. אני מחפש את הבית. מצאתי משהו נדיר, אבל לא עכשיו לקח אותו. גם ככה אנחנו לא יכולים עכשיו לקחת אותו. אני לא מוצא שום בית שבניתי מקודם. אני אראה מהזה. מהגש. איפה הבית? אני אחפש. אני חושב שאני לא רואה את הבית. אולי כן. איי, נפלתי. דברים, אבל לא איזה בית. דברים שלי לא נפלו. טוב, אז אבא, בוא נבנה בית חדש. לא תפסה. זה חשוב למיטות. לא, אנחנו לא צריכים מיטות. יש לנו כבר בחוץ את זה. אנחנו מתים, אבל לא עכשיו לחשוב את זה. ובסוף נגיד לך מה יקרה, אתה לא תזדמן כאן יותר. אתה כל כך תזדמן ויקום רחוק. רק אני יכול להזדמן. זה ייקח לך למצוא את הבית שעתיים. הנה מצאתי את הבית, רואה? רואה כזה נוף? כזה בית כזה? הנה, בתוך האגמים אני צולל ועולה וממש טכני. ראיתי שאתה המים? ממש, איך שזורם המים לים. אין שמה. את לא בורח, כן? אני בכיוון השמש. עכשיו אני חוזר. אני לא יודע, אבל לאן נחזור? אחורה. אתה יודע לחזור לי? כן. עכשיו אני חוזר חזרה. אתה לא צריך לחזור. אני משתגר? איפה אני עכשיו? תראה, אז זה לא הקדם, זה לא כאן. רגע, כי אתה החזקת את זה פרי. רגע חברים. לא רוצה. מאורי, תביא לי את הטלפון שלי רק. איפה הטלפון שלי? נעשה בוקר. תביא את הטלפון שלי. טוב, הנה, אני אשמח. איפה הטלפון שלי? תביא לי אותו. רגע חברים, הפסקת פרסומות. חברים, חזרנו אחרי הפסקת הפרסומות ו...
13, יש לי יותר. עכשיו 14. כמה יש לך? מה? כמה זה יש לך? לי יש 20. 25. חברים, זה הכל היום. ביי ביי הבא. תגיד. ביי ביי.